מה התוצאות של גיבוש שייטת ומטכ"ל שהתחילו אתמול, היום יום שני? אז כמובן אי אפשר לדעת את התוצאות עד הסוף, אבל אפשר כן להתחיל לדבר על התוצאות. ואני אגיד לכם שני דברים. אחד, זה נוגע לאלה שנמצאים עכשיו בגיבוש וחושבים שהתוצאות, אם הם יעברו או לא, יקבעו את כל עתידם. ממש לא. ואני אגיד לכם למה. אמרתי את זה לחניכים שבוע שעבר. מי שמכם רוצה להיות לוחם, רק מתחיל את הדרך שלו. יש כאלה שהשבוע התבשרו, שהתקבלו לשייטת, ציירת מטכ"ל, שלדג, וואו, מלכים של העולם יקבלו מאות תודעות וכולם ירצו להיות קרובים ומריות ומלכים והכול ואחרי כמה חודשים במסלול יעזבו. מה לעשות היחידות האלה, יחידות שרק שליש מהם מסיים מסלול, שליש עד חצי בשלדג, אבל בדרך כלל באזור ה-30-40 אחוז. אבל אני רוצה להגיד לכל מי שנמצא עכשיו בגיבוש ורואה את זה אחרי, קודם כל, מחר הולכים להיות ניפויים וחלק יגיעו הביתה ויראו את זה. ואז, השאלה הגדולה לגביכם, זה לא אם עברתם גיבוש או לא, אם נופתם או לא. מה אתם עושים בנקודה הזאת עכשיו? האם אתם מרימים את הראש, ממשיכים הלאה. בסוף, ועשיתי סרטון על זה לפני כמה ימים, אם אתה עובר גיבוש, אם אתה לא עובר גיבוש, אם אתה נופת באמצע הגיבוש, זה לא קובע כלום לגבי העתיד שלך, למעט דבר אחד, מה שאתם תחליטו פה בראש. האם תחליטו שבגלל הניפוי, כישלון, אי הצלחה שקרה הרגע, זה יגדיר את העתיד שלכם ככישלון, או שזה שיעור נהדר שאותו תיקחו ותמנפו אותו לטובת הצלחה גדולה. אני מזכיר לכם, הרצי הלוי, הרמטכ"ל הנוכחי, לא היה לוחם בסיירת מטכ"ל, היה בצמחנים. משם התקדם, ראו שהוא איש מוכשר, מפקד טוב, לקחו אותו לסיירת מטכ"ל אחרי כמה שנים בצבא. אבל עזבו עכשיו את היחידות המפוצצות האלה. מי שהולך ליחידות האלה ולגיבושים בעצם אומר אמירה שהוא רוצה להיות לוחם. ואם אתם רוצים להיות לוחמים, אתם תוכלו להגשים את זה. ויש ביניכם כאלה גם שיוכלו להגשים את זה ביחידות מובחרות אחרות. ואני רוצה להגיד עוד דבר לאלה שלא הלכו לגיבושים וחברים שלכם הלכו לגיבושים. קודם כל, אם אני מתאמן ליד מישהו שהלך לגיבוש או עבר והתקבל ואני ראיתי את עצמי כדומה לו, וואלה זה מחזק לי את הביטחון. אבל אתם צריכים להיות, כל מי שמכיר כאלה שהלכו עכשיו לגיבושים, אנשים טובים וחברים אמיתיים. כי החברים שלכם שעכשיו נמצאים בגיבוש, במידה והם ינופו או לא יעברו, התפקיד שלכם זה לתמוך בהם, להיות איתם, להקשיב להם, בעיקר להקשיב. ולעזור להם לקום על הרגליים ולהמשיך הלאה. אגב, אם הם עברו את הגיבוש החברים שלכם, התפקיד שלכם זה אחרי יום-יומיים שהם שמחים ומאושרים להקים אותם על הרגליים ולחזור לאימונים בכדי להתכונן למסלול ההכשרה שמחכה להם. בשורה התחתונה, חבר'ה, זה רק ההתחלה של הדרך. איפה אתם רואים את התוצאות באמת? שלוש ארבע שנים מהיום. בואו נראה מי סיים את המסלול הצבאי שלו, את השירות הצבאי שלו כלוחם. כי אם זאת המטרה שלכם, תזכרו, להיות לוחמים. השם של היחידה פחות קריטי, אתם תראו עם הזמן. כרגע מה שחשוב זה להסתכל על זה בצורה בוגרת, עברתם, לא עברתם, ממשיכים הלאה. חברים שלכם עברו, לא עברו, עברו, חבקו אותם, תנו להם פידבק, כל הכבוד. ואם הם לא עברו, לתמוך, לעזור להם להמשיך הלאה. של כולכם, בהצלחה.